די, נו וואלק, בחוץ שלי בחיים לא אתה מסתכלת עליך, אחי. מי אתה שתדבר על אהבת אמת שלי ושל שלי? איזה אהבת אמת אתה ושלי? מי אתה שתדבר על האהבה שלנו, יא פישר, נכנסת עכשיו לעולם. כולם פה שחקנים, הכל המצלמות, כולם פה שקרנים. לא הבנתי מי שמדבר ככה, לא הבנתי מי הוא, סורי, חי בסרט, הוא חי בסרט, הוא על פליחות. אתה חדש בבית הזה, אתה לא מדבר על אהבה. אתה תוריד את הטונים שלך ותרגע לפני שאני בא. סובב מבט, סובב מבט. קדימה. הופה, פני שמאלה. פאקינג די כבר עם כל הצעקות האלה, אתם לא יכולים פשוט לסתום? פאקינג לסתום! וואו, thanks God. די כבר עם כל הציוצים האלה, אתם לא יכולות פשוט לסתום! תדעי שתמיד יש לך אותה